שלום. עם מי יש לנו הכבוד? קוראים לי ג'וליה קרקובה. קרקובה. ג'וליה קרקובה. קרקובה. אני לא מקרקוב, אבל אני מאזור. נו, איזה אזור? מאיפה את? אתה יודע מה? האמת שאני לא יודעת. אני נולדתי בבלרוס. אני גרה בכליל, אני גרה בתל אביב. חצי מהשנה אני מסתובבת ומטוילת בעולם. מאיפה אני? אני לא יודעת. מה בחיים נותן לך להסתובב בעולם חצי מהשנה? אהבה לעצמי. וואו, יפה. אני אוהבת את עצמי, ואני פשוט חולקת את זה עם אנשים אחרים. אני מסתובבת בפסטיבלים, אני מעבירה סדנאות. איזה סדנאות? של מודעות באוכל. מה זאת אומרת סדנאות של מודעות באוכל? אני מזמינה אנשים אליי הביתה להתיישב במעגל, על כריות נוחות, עם נרות, ואז אנחנו מספרים לאנשים מה זה אוכל, מה זה תהליך של אכילה. מספרים מה זה מדיטציה. ואז אני מגישה צלחת כזאת בערך, עם קצת ירקות, ואז אנחנו עוברים מסע עם אותו ירק. שתעשה להם מדיטציה אוכל, כמו שהיא יודעת. איך הגעת לזה, לסדנאות האלה? אני הייתי אובססיבית מאוד עם האוכל, כי ידעתי שיש בזה משהו מעבר למשהו שמכניסים לתוך הפה, וזה ממלא. כן. אני ידעתי שיש משהו מעבר. במה זה בא לידי ביטוי, האובססיביות הזאת לאוכל אני שלך? פשוט חקרתי כל שיטה של אוכל, וחקרתי את זה לא רק בספרים, אלא על עצמי. כלומר? ניסיתי טבעונות, על מקרוביוטיקה, על רואו-פודיזם, על לאכול בשעות מסוימות, לאכול לפי צבעים, לאכול לפי תדרים, ולא לאכול בכלל. מה זה לא לאכול בכלל? כמה זמן ניסית את השיטה הזאת? חצי שנה. חצי שנה לא אכלת? חצי שנה לא הכנסת שום אוכל מוצק לפה? לא מאמינים, לא מאמינים. עשיתי תרגילי נשימה. עשיתי תרגילים מסוימים שהגוף יקבל איזון ממקורות אחרים. איזה מקורות? אנרגיה אינסופית. אנרגיה אינסופית. וואו. חבר'ה, זה פייק. המקום הכי אהוב שלי זה היה ללכת לשוק הכרמל, והייתי מגיעה לעמדה של משהו שמדבר אליי, לוקחת אותו, פשוט... מביטה וסופגת את האנרגיה שלו. אני פשוט לא יודעת איך להסביר את זה במילים. כן. ואיזה אוכל את מבשלת ביום-יום? אחרי שהיית טבעונית ואחרי שלא אכלת חצי שנה. לעצמי, אני לא מבשלת. את לא בכלל. אני מכינה את המזון. לא מפעילה עליו שום אנרגיה? יש לו אנרגיה משלו, אני לא מפריעה לו יותר מדי. את אוכלת רואו-פוד? זה ה... אני לא מגדירה את עצמי ככה. בלי אם הגדרה, בא את לי אוכלת אוכל לא דיסקים, מבושל? אני אוהבת את האוכל ואני לא שמה אב תג על עצמי. על מה את מוכנה להתחייב? על כלום. על שאני... מה? תביני, יש שזה לך זה כזה פייק. רוחב, אבל ברגע שאת לא נוטעת יתד אחד בתוך האדמה, אין לזה כוח. אין לזה כוח כי אי אפשר לייחס אותך לכלום. כי את לא מתחייבת לדבר, אני הכל, אני יכולה להיות הכל. כי אין אף אחד אחר ביקום הזה, חוץ ממני. את הכל. גם אתה זה אני. את אלוהים? ברור. אלוהי הג'ירפות. ג'וליה,